צדקה, ירושלמי פה פרק א' הלכה א', כל העולם כולו, כמה שמרבים בצדקה וחסד, לאלה ולאלה. כל העולם עומד על זה. ירצויים שקדוש ברוך הוא יברך את כל העוזרים והמסייעים, וכל העניינים כולם, לתועלת, לטובה, לברכה, להצלחה, לחיים טובים, לישועות, לניסים ונפלאות, לכל טוב ומכל טוב, והשפעות טובות בטוב הנראה והנגלה, מתוך שמחה וטוב לבב. כולם יזכו לברכה בעזרת השם. אני אברך את כל העוזרים והמסייעים. ברוך הוא יברך את כל קופת העיר ואת כל העוזרים והמסייעים לכם. אמן. בטוב הנראה והנגלה מתוך שמחה וטוב לבב. אמן. הצלחה רבה וחיים טובים וישועות וניסים ונפלאות, ותמשיכו לעשות חסד וכל טוב ומכל טוב. בטוב הנראה והנגלה מתוך שמחה וטוב לבב. ישועות וניסים ונפלאות. אמן. בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא יברך את כל העוזרים והמסייעים, נשיאת הדשמיא, לרפואה שלמה, לחיים טובים, לישועות, לניסים ונפלאות, שמירה והגנה וכל טוב ומכל טוב, שיש שם שמיים מיטה וילדכם, ואמרתם כל החיים ואתה שלום ובטחה שלום וכל אשר לך שלום. כל התוך ימים במינה, משמאלה ושווה כבוד, ארחיבי מקום הולך בירות משכנותייך, ואמרתם כל החיים ואתה שלום ובטחה שלום וכל אשר לך שלום.